להסתובב קצת. להסתובב קצת. בוא נסתובב. מי זה הדוד הזה? דוד הרע. עם השיער הארוך מה קורה? הנה אסתר, היא מרימה את הראש או לא? כל הכבוד. כל הכבוד, מרימה מעולה. נכון שהיא מרימה מעולה? לא, אורן שם אותה. לוקח זמן שהם מתגעים לבד. הוא היה מוכן להיות הדוד הרע. נאיה, נאיה. הנה, שסוף שנמצא. נאיה. Everyone was there, she wants to be in. Oh, she's very social. She's very social this year. יופי נאיה. אהה. קשה לך, נכון? קשה לך, חיים קשים. נאיה. איזה מאמץ, כל הכבוד. כל הכבוד, את מרימה מעולה את הראש. שים את היד שם של הדור ממש, שלא תהיה על היד, כמו היד ימין שלנו. בסדר, בסדר, אורן. אורן. תזוז רגע. אתה יודע מה, אני לא צריך אותך. תזוז בבקשה. תזוז אורלי. רגע. למה לזוז? נאיה. נאיוש.